תקשורת שלום היא תקשורת בעצם שמניחה שאם אנחנו נמצאים בסיטואציה של קונפליקט, היא רוצה לא לקדם את מערכת היחסים הקונפליקטואלית ולהזין אותה, אלא להפך. אם אני מסתכלת רק על הסכסוך, כי סכסוך ישראלי-פלסטיני זה מסגור. ואם אני מסתכלת על זום אאוט, זה מסגור. תהיו מצפוניים, תסתכלו על הצד אחר. זה המסר שלי גם לעיתונים הערבים, הפלסטינים. היה פיגוע ונהרגו, למשל, 3-4 אנשים. זה מה שאני אספר, אני לא אספר עכשיו את הקשיים ואת הסיפור האישי של אותו בן אדם שבא ופיצץ את עצמו. אני לא מדבר על המפגע, אני מדבר על הסיטואציה שבה הצד השני סובל, וכאשר מספרים את סיפורם, בדרך כלל זה פלסטיני מצא את מותו. את זה להעניש. אני לא נכחתי במפגש שבו מציגים שני הנרטיבים, שקודם כל מציגים את הנרטיב הפלסטיני לפני הנרטיב הישראלי. הייתה מלחמה, וניצחנו במלחמה. והנכבה היה בתוך המלחמה. וברגע שמנתקים את ההקשר ומדברים רק על הקטסטרופה שקרה לעם, בלי ההקשר של אותה מלחמה שהיא הייתה בתוכה, אז אני בתור ישראלית לוקחת צעד אחורה ואומרת סליחה. קצת אחריות. יש להם זכויות, חברים, 2000 שנה לא שכחתם את ה... יש לכם זיקה לארץ הזאת. אתה רוצה שהדודה שלי, הדודה שלי שחיה בג'באליה היום, תשכח שיש לה בעלות בקיבוץ זיקים וקרמיה? בטח שלא. זה לא אומר שצריכה לעשות שיבה לאותו מקום. בטח שלא. זה לא מייצג את זכות כל הבליטים. נרטיבים, לא רק שהם שונים אחד מהשני, הם סותרים אחד את השני. האופן שבו השתנה מחסום, וזה שהחייל הישראלי יושב עכשיו בתוך פתא, מזכוכית מחוסנת, ויש לו מזגן, ואין לו מגע ישיר עם הפלסטינים, זה בדיוק מה שקורה לתודעה הישראלית. תקשורת השלום צריכה בעצם לפרוץ את הזכוכית המחוסנת הזו, ולהביא אוויר צח פנימה לתוך התודעה.